טוב, פרופסור פינקלשטיין, תודה רבה, ואני מאוד שמח להיות כאן איתך, וזה כבוד גדול לראיין אותך. אני שמח שאתה כאן, הכל בסדר. רציתי להתחיל משאלה פשוטה. מאיזה רגע בהיסטוריה של תקופת ברזל, לא יודע, א' נקרא לה, ניתן באמת לדבר על עם ישראל כעם? שאלה מאוד קשה, אחת השאלות המעניינות ביותר בחקר הארכיאולוגי, שמעסיקה רבים מאיתנו בדור האחרון. אני לא בטוח שאני יכול לתת תשובה חד משמעית. אני הייתי אומר שיש סימנים לכך שהייתה, לדעתי, פורמציה טריטוריאלית ישראלית קדומה, שראשיתה אולי סביב 1100 לפני הספירה, או אולי קצת קודם לכן, שהמרכז שלה היה באזור השומרון, שכם, שילה, בתקופת הברזל א'. זה הקדום ביותר שאנחנו יכולים ללכת, למרות שכמו שאתה יודע, יש אזכרה של קבוצה של אנשים בשם ישראל באסטלת מרנפתח מהמאה ה-13 לפני הספירה. אבל יש הבדל בין אזכרה של קבוצת אנשים לבין עדויות לפורמציה טריטוריאלית שנקראת ישראל. כשאני אומר המאה, אולי סוף 12, ראשית 11 לפני הספירה, אני מתכוון לעדות הראשונה ליחידה טריטוריאלית. האם הרגע הזה שמישהו חיצוני מגדיר אותך בתור ישראל, זה גם מעיד שאתה כן, ברגע שמגדיר עם? אותך כישראל, זאת אומרת שללא ספק יש קבוצה של אנשים שקוראים להם ישראל, על זה אין ויכוח. השאלה אם הקבוצה הזאת היא קבוצה קטנה שנמצאת באיזשהו מקום בארץ ישראל, כנראה שלא, כי היא מספיק חשובה כדי שהמלך המצרי יתייחס אליה. השאלה אבל, האם יש לה אחיזה טריטוריאלית, כלומר עם מוסדות שאפשר לקרוא להם עיר מדינה, ממלכה, צ'יפדום, משהו מסוג הדברים האלה. ועל זה פשוט איננו יודעים. אני לא יכול לומר לא, אני אומר איננו יודעים. העדויות הראשונות שאני יכול להצביע עליהן ולהגיד בסבירות גבוהה כן, הן סביב סוף המאה ה-12. סביב 112. סוף המאה סוף ה-12. 112. אוקיי. עכשיו, מבחינת הממצאים הארכיאולוגיים שיש בתקופת ראשית ישראל, תקופת ההתנחלות, אנחנו יכולים להגיד משהו על מוצאם של היהודים? של הישראלים, של אנחנו לא מדברים הישראלים, עדיין על כן, יהודים, כן. ישראלים. תראה, אנחנו יכולים לומר שהישראלים הקדומים קשורים באוכלוסייה המקומית של ארץ ישראל, וזה מכמה סיבות. ראשית, אין עדויות למקור חיצוני של האוכלוסייה הזאת. אפשר לומר שהם היו במצב של תזוזה, מה שנקרא טרנס-יומנס, בין נגיד ניצול של המדבריות המזרחים בחורף, ההר המרכזי בקיץ, אבל זה עדיין אוכלוסייה לוקאלית, מקומית של ארץ ישראל. וגם בתרבות החומרית שלהם, כבר התרבות החומרית הקדומה של הקבוצות האלה, לא רואים איזשהו רמז למקור חיצוני. אז אני אומר את זה בזהירות. הדעת נותנת שהקבוצה, הרוב של האוכלוסייה הזאת, שיצרו את הפורמציה המוקדמת ביותר הישראלית, ולאחר מכן גם את הממלכות העבריות, ישראל ויהודה, מדובר ברובם באוכלוסייה המקומית של ארץ ישראל. עכשיו, אם אנחנו משווים לדוגמה אולי לפלישתים, כדאי שאני אומר עוד דבר אחד, אנחנו רואים את זה בעוד כיוון אחד שאולי שכחתי לציין אותו, וזה שיש רמז לכך בדגמי היישוב שמסתמנים מתוך הסקרים הארכיאולוגיים, כיוון שדגמי היישוב מראים איזה מין תהליך של עליות וירידות בהר המרכזי כבר מן האלף השלישי לפני הספירה, ולמעשה רוב האתרים, או חלק גדול מהם, שהיו מיושבים בתקופת הברזל המוקדמת, ואפשר לקרוא להם ישראל הקדום, הייתה בהם כבר פעילות, נגיד, בתקופת הברונזה התיכונה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על איזשהו תהליך סיקלי כזה של עליות וירידות בהתיישבות בהר, וזה עוד רמז לכך שמדובר באוכלוסייה ממקור מקומי. אם אני משווה האוכלוסייה הישראלית הקדומה לפלישתים, לדוגמה, אצל הפלישתים אנחנו כן רואים שהם באים מבחוץ, שהם זרים? אצל הפלישתים אנחנו רואים, כן, רואים את זה בכמה כיוונים. קודם כל רואים את זה בסימנים שונים של התרבות החומרית, כולל בקרמיקה, שיש בה גם מרכיב של השפעה אגית, לא רק, אבל גם מרכיב כזה. אנחנו אפילו רואים את זה לאחרונה בעבודה, אני בשנים האחרונות הולך יותר ויותר לכיוון של המדעים המדויקים והארכיאולוגיה. ואנחנו עשינו עבודה שפרסמנו לא מזמן, מאוד מעניינת, על DNA של חזירים. ואנחנו רואים דבר מאוד מעניין, החזירים בהר,
בארץ, המודרניים, אלה שניצודו במאה השנה האחרוניות, הם כולם ממקור של חזירים אירופאים ולא חזירים מזרח תיכוניים, כמו שיש בסביבה שלנו בעיראק, איראן, מזרח אנטוליה וכדומה. אז אנחנו שאלנו כיצד זה ייתכן. ואז עשינו בדיקה לאחור ב-Ancient DNA, וראינו שהכניסה הראשונה של חזירים אירופאים הייתה ככל הנראה בתקופת הברזל המוקדמת. כלומר, אפשר לקרוך את זה בכניסה של הפלישתים. כלומר, שהם הביאו איתם את החזירים כאיזשהו סוג של מנהג שאפשר אז להתווכח מדוע. אבל זה רמז לכך שהם באים מבחוץ, זה רמז מאוד מוחשי ב-DNA של החזירים. לדעתך, איזה תנאים אפשרו היווצרות של עם ישראל? עכשיו, כשמדבר תנאים, אני, לדוגמה, אנחנו קוראים את המגילות תל אמרנה, אנחנו יודעים שהייתה פה תרבות עירונית בחנן, עוד לפני שיהודים יווצרו, ישראלים יווצרו כעם. היה משבר האקלים, למה קרסה החברה החננית הקדומה? אז קודם כל, התנאים שנפתח חלון הזדמנויות בסוף המאה ה-12 לפני הספירה, עד אז היה הסדר הישן, בסוף המאה ה-12 לפני הספירה נוצר חלון הזדמנויות בעצם, שהביא בסופו של דבר, כעבור פרק זמן של איזה 200 שנה, לצמיחת הממלכות העבריות. איך זה קרה? הקריסה של הסדר הישן. עד אז, הסדר הישן היה של האימפריות הישנות של המזרח התיכון הקדום, החיטים בצפון, מצרים בדרום. למעשה חנן היא חלק החצר האחורית של מצרים? נכון, מצרים שלטה בכנען, שלטון גמור, במשך פרק זמן של כ-400 שנה, 350 שנה. והיה כאן צבא מצרי, והיו כאן מרכזי שלטון מצרי, והיו כאן פקידים מצרים, והכל התנהל, היחסים בין ערי המדינה הכנעניות התנהלו ביניהן, אבל כל זמן שזה היה בצורה שהתאימה לשלטון המצרי. ובסוף המאה ה-12 המצרים נסוגו מכאן, ולמעשה קרס כל הסדר הישן של כל ים התיכון המזרחי והמזרח התיכון הקדום. כלומר, אם אתה עושה את הדברים האלה, הם דברים תהליכיים, אז יכול להיות שבן אדם שחי במאה ה-12 לא ידע מה קורה. אבל אם אתה עושה זום אאוט ואתה שואל את עצמך, מה היה בשנת 1200? סוג העולם. אתה אומר, עולם שבו יש אימפריה אחת בצפון, אימפריה בדרום, שולטת, ערי מדינה, ערי חוף עם סחר וכו'. עכשיו בוא נשאל, מה היה ב-1100? כלום מכל זה. אחרי 100 שנה לא נשאר מזה כלום. הכל קרס. עכשיו קיימת כמובן השאלה, מדוע זה קרס? ועל כך היו ויכוחים גדולים מאוד במחקר. היום יש במחקר, כולל בדברים שאני הייתי מעורב בהם בשנים האחרונות, סימנים לכך שאת האזור שלנו פקד משבר אקלימי די חמור, שלקח זמן, בין בערך 1250 ל-1100 שנה לפני הספירה. איזה 150 שנה. זה לא אומר שלא ירד גשם 150 שנה. זה לא אומר שהייתה בצורת נמשכת 150 שנה. זה אומר שהיו תנאים קשים של יובש, כשפרקי הזמן שהאקלים התאושש לא היו מספיק ארוכים כדי לאושש את החברה. ולכן בסופו של דבר המערכת קרסה, כולה בעצם, מאנטוליה בצפון והרי החוף של סוריה ועד מצרים בדרום. וכתוצאה מכך, הקבוצות המקומיות התארגנו מחדש, במערכות ישוב קצת שונות, חלק מערי המדינה התאוששו והמשיכו להתקיים גם קמו מחדש, צמחו מחדש או התאוששו בתקופת הברזל המוקדמת, אבל בחבלי ההר התחיל להתארגן משהו אחר שבמחצית השנייה של המאה העשירית הוא הגיע לידי בעצם בגרות במובן הזה שקמו הממלכות הטריטוריאליות של ישראל ויהודה. עכשיו, בכלים מדעיים אנחנו יכולים לראות את המשבר האקלימי הזה? כן, אנחנו יכולים לראות אותו, רואים אותו בשנים האחרונות בכיוונים אחדים, והשני העיקריים שבהם, העיקרי בהם הוא מחקרי הפולן. נעשו עבודות פולן, גם קבוצה שאני הייתי בראשה, שניהלה את העבודה הזאת, דפנה לנגוט מאוניברסיטת תל אביב. אנחנו הוצאנו גלעינים של פולן גם מים המלח וגם מן הכינרת, ושם ספרנו פולן לאורך הקורס ותיארכנו את הקורס בפחמל 14, ושם אנחנו רואים תקופה של יובש בערך בין 1250 ל-1100. זה מתאים גם לעדויות בתעודות חיתיות, מוגרית, על, בצורת ורעב, באמת שהתחילו להתפתח באותה עת, וזה גם מתאים לתאריכים של החורבנות של ערים בלבנט, כתוצאה מהמשבר
אקלימי ואולי מאבק על המשאבים שנותרו. ורואים את זה גם בעבודות של פולן שנעשו על ידי אחרים. יש קבוצה צרפתית שהוציאה גלעינים במערב סוריה לפני מלחמת האזרחים בסוריה ובקפריסין. אנחנו רואים את זה היום מכיוונים שונים במזרח התיכון. העדויות הן דומות בעדויות הפולן של הקבוצות השונות. ורואים את זה גם מעבודה על מפלסי ים המלח שעשו בירושלים, האוניברסיטה העברית והמכון הגיאולוגיה. אז אלה שתי דוגמאות, רואים את הדברים האלה. עכשיו, נשיא צרפת דה גול, בזמנו כששאלו אותו במה שונים תושבי מונאקו מתושבי צרפת, הוא אמר, הדבר היחיד, הרעיון הלאומי שלהם הוא לא לשלם מיסים בצרפת. זה הדבר היחיד, הוא אמר, שאני מבין שהוא שונה. הישראלים הראשונים האלה, בני ישראל, איך הם, הם למעשה חנאנים שפשוט לא יוכלו לשאת יותר בעול, לא יודע, מיסים, שלא יהיה להם מה לאכול, והם פשוט עלו לכיוון ההר? אתה מתקרב, תראה, היו, חלק מהם היו בהר, אתה לאט לאט מתקרב לשאלת 64 אלף הדולר. והשאלה היא כזו, אם מדובר בקבוצה מקומית שהתפתחה בחבלי ההר, בחבל ההר, בתקופת הברונזה המאוחרת, היו שתי ערי מדינה. אחת קראו לה ירושלים, והשנייה קראו לה שכם. אז מדוע לא קוראים לישראל שכם? זה מה שהיית מצפה בעצם. מדוע השתנה השם של הקבוצה הזאת? באיזשהו שלב, אם הם אותה אוכלוסייה, בעיקרה, למה שינו את שמה? אין לי תשובה לזה. זאת באמת השאלה המעניינת, וגם מתי בדיוק. האם השינוי הזה התחולל באמת בתקופת הברזל המוקדמת? האם הוא התחולל בתקופת הברזל המוקדמת בשלב יותר מאוחר? אולי גם על זה יש רמזים. מתי התחילו לקרוא לפורמציה הזאת ישראל? אנחנו קוראים אותה היום ישראל בטקסט המקראי, שהוא טקסט מאוחר. הוא נותן לך עדות בעצם מהמאה השביעית לפני הספירה. כשהוא מתרפק על אולי גם מקורות כתובים שבאו מישראל, מהמאה נאמר. יש את הכתובת מרדיפתח אפילו מ-12. כן, נכון, נכון, כקבוצת אנשים. אבל מתי הקבוצת אנשים הזאת הכתיבה את השם של הקבוצה הטריטוריאלית, של הפורמציה הטריטוריאלית? זאת השאלה המעניינת ביותר. אין לי לזה תשובה חד משמעית. אוקיי, עכשיו שאלה מאוד מעניינת. מבחינת גודל האוכלוסייה, אנחנו יכולים לדעת לעשות איזשהם מערכות? אני חושב שכן. אנחנו בארץ ישראל, היא ארץ נחקרת בצורה מאוד מסיבית, היא ארץ קטנה שעובדים בה הרבה חוקרים ומתעניינים בנושאים האלה, ולכן כאן אפשר לתת תשובות דמוגרפיות יותר טובות מאשר במקומות אחרים, זאת אומרת פחות אקסטרפולציות. וכשמדברים על תקופת הברזל אחד, אנחנו פחות או יותר יודעים את התמונה היישובית בחבל ההר. כלומר, אם אתה לוקח את חבל ההר, אתה לוקח את כל היישובים, יש הערכות פחות או יותר של גודל על היישובים האלה. גם אם הייתה, יש פה ושם טעות של 10%, 20%, 30%, זה עדיין לא כל כך משנה. ואתה מכפיל את השטח המיושב הכללי שמצטבר מחישוב כל היישובים האלה באיזשהו מקדם צפיפות אוכלוסייה לדונם, נאמר, או להקטר. אז אתה יכול לקבל הערכת אוכלוסייה. מקדמים האלה מסתמכים על בעצם מספרים מהחברה המסורתית הפרה-מודרנית. אז גם שם יכול להיות שיש איזה טעויות מסוימות. אבל הייתי אומר, בסך הכל מדברים על בחבל ההר של ארץ ישראל, במקום שצמחו היחידות האלו, מדברים על אוכלוסייה לא מאוד מאוד גדולה. הייתי אומר, אם אני אומר עשרות אלפים בודדים, זאת תהיה הערכה סבירה, אולי אפילו קצת גבוהה. פרופסור יוסף גרפינקל, שהוא נציג של האסכולה המקסימליסטית, נקרא לה ככה, הוא מדבר על ישראל הקדומה כ-20 אלף איש, הוא מעריך, ויהודה כנראה עד 5,000. אתה מסכים בגדול להערכות האלה? יכול להיות שכן, אולי הייתי דווקא מוסיף לא ביהודה אלא בישראל. אנחנו גם יודעים טוב יותר כשזה מגיע נגיד לתקופת המלוכה, ובעיקר למאה השמינית. כי במאה השמינית יש הצטברות של כל הנתונים בצורה די סבירה. ולפני הרבה מאוד שנים מגן ברושי ואני פרסמנו מאמר בעיתון בארצות הברית על הנושא הזה ממש. ואני חושב שהמסקנות שהגענו אליהן הן עומדות פחות או יותר עד היום, אתה יודע, give or take, פה ושם איזה אחוזים מסוימים. אז אם אני זוכר נכון, חישבנו כך, את ישראל בסדר גודל של 300, משני עברי הירדן, 350-400 אלף, ויהודה 100, 110, 120 אלף. במאה השמינית. בסוף המאה השמינית, לפני חורבן ממלכת ישראל. זה כבר מצב אחרי תקופת מלוכה של פרק זמן ארוך מאוד, מסוף המאה העשירית. כלומר, 200 שנה של מלוכה
שהסדירה את ההתיישבות, שהייתה שליטה כלכלית, שהיה בעצם... אתה פה למעשה יותר מקסימליסט מהאסכולה הירושלמית, בקטע, בהקשר של האוכלוסייה, אני חושב. אני לא חושב, אני לא יודע מה הם אומרים. יוסף גרפינקל מדבר על יהודה, נגיד לקראת מסע סנחריב, כאילו, שהוא אומר זה סי יהודה, כ-20 אלף. לא, אני חושב שהוא טועה בזה, אני חושב שהיו הרבה יותר. בירושלים, אם לוקחים את ירושלים, ששטחה היה 600 דונם, אז זה כולנו מסכימים, פחות או יותר. ונגיד שניקח מקדם צפיפות אוכלוסייה צנוע של 20 אנשים לדונם, אנחנו נגיע לסדר גודל של 12,000. בואו נעשה עוד ג'סטה ונוריד 2,000, נהיה 10,000 בירושלים בלבד, בלי שנכנסנו לא לשפלה ולא לבקעת באר שבע ולא להר יהודה. אז לכן האוכלוסייה של יהודה, לפי דעתי בסוף המאה השמינית, היא צריכה להיות קרוב ל-100,000 איש, סביב ה-100,000. אנחנו לא יכולים לדייק יותר מזה. ישראל הרבה יותר גדולה מבחינת המשאבים הדמוגרפיים שלה, גם מבחינת השטח הטריטוריאלי שלה, וכמובן גם מבחינת העוצמה הכלכלית והצבאית שלה. עכשיו, אם אני אשאל אותך שאלה, איך אנחנו יכולים להשוות את, נגיד, ממלכת ישראל בשיאה, נגיד בית עומרי, מה שהשורים אומרים, אם אני משווה אותם עם מדינות אחרות, עד כמה הם היו מעצמה? זאת אומרת, אני לא יודע אם ארם, אני לא יודע מי בדיוק להשוות, אבל נגיד ארם דמאסק. ארם דמאסק. אפילו אשור. ארם דמאסק, זאת ההשוואה. אשור זה משהו אחר. תראה, בתקופת הברזל, ברגע שהעניינים נרגעו וקמו הממלכות הטריטוריאליות, אז בחלק הדרומי של הלבנט, אנחנו מדברים על דמאסק, ישראל, יהודה, עמון, מואב ודום, יותר מאוחר קצת. באזור הזה, שתי הממלכות שהתחרו על ההגמוניה, היו דמשק וישראל. כלומר, היה כאן טנגו, ריקוד טנגו של דמשק וישראל, כשברקע של הטנגו הזה יושב האח הגדול ומסתכל. האח הגדול זה באמת האימפריה האשורית, שהיא היה לה אינטרסים כאן. וככה אתה רואה את העליות והירידות, כלומר, למשל, בית עומרי, תקופת פריחה גדולה מאוד ראשונה, ישראל מאוד דומיננטית, לאחר מכן ירידה, מכה של דמשק נגד ממלכת ישראל, לאחר מכן, כעבור איזה 40 שנה, עוד פעם לחץ אשורי על דמשק, שמביא לכך שממלכת ישראל מסוגלת להתאושש, ומגיעה, לפי דעתי, לשיא שלה, דווקא במחצית הראשונה של המאה השמינית, בעיקר ירובעם השני. עוד יותר מאשר בימי העומרידים, למרות שגם העומרידים היה שיא. אבל זה הטנגו של הלבנט בתקופת הברזל. זאת אומרת, במונחים של אז, של אותה תקופה, אפשר לדבר באמת על ישראל כסוג של מעצמה אזורית? מעצמה אזורית, כמו שקראו לזה בסדרה תאו ובאו. הארץ הייתה תאו ובאו. כן, ישראל הייתה מעצמה אזורית. תראה, ישראל... מה שאנחנו היום קוראים לישראל, מעצמה אזורית. אתה יודע, השוואות האלה... אני לא רוצה... בוא נחזור למאה השמינית. בדיוק, אני לא נכנס לעולם של היום, אני מדבר רק על העבר. תראה, כשאתה מסתכל על ישראל במאה השמינית, במחצית הראשונה של המאה השמינית, היא יחידה טריטוריאלית גדולה, שמחזיקה שטחים מדן בצפון ועוד יותר צפונה. הטקסט המקראי אומר על ירובעם שהוא שלט מלבו חמת, אז אולי אפילו צפונה מדן, בבקעת הלבנון, אולי. זה פסוק קרוניסטי, אז יכול להיות שהוא משקף מציאות מסוימת. עד, הטקסט המקראי אומר ים הערבה, כלומר ים המלח. אבל אנחנו יודעים מהממצא הארכיאולוגי שירובעם השני שולט עד צפון סיני בגלל קונטילת הג'רוב. נכון. ולפי דעתי אפילו עד ראש מפרץ אילת. ושלטו ביחידות גיאוגרפיות מגוונות, וגם במישור החוף, וגם נמלים על החוף, הדרכים הראשיות. היה מערך דמוגרפי משגשג, כלכלה מאוד חזקה שהתבססה על שמן, על סחר בסוסים, על דברים מהסוג הזה. והיה צבא חזק, כשאנחנו יודעים את זה עוד קודם לכן, מתקופת בית עומרי. אז לכן... קרב קרקר. אז לכן, במושגים של הלבנט, היא הייתה מעצמה אזורית ללא ספק. היא לא הייתה מעצמה שיכולה הייתה להתחרות לא עם אשור ולא עם בבל, ולא עם האימפריה האחמנית יותר מאוחר. אבל במושגים של הלבנט, כן. עכשיו, שאלה מאוד פרובוקציבית שאני תמיד פוחד לשאול אותה, כי אנחנו בדרך כלל אחרי השאלה הזאת זוכים לקטנות של
בוז באינטרנט וביוטיוב. אין, אני יודע להגן על עצמי ולא לענות לשאלות פרובוקטיביות שאני לא ארצה לענות. אם אני ארצה לענות... האם הייתה ממלכה מיוחדת של דוד ושלמה? תראה, זה לא שאלה פרובוקטיבית, תשמע יקירי. שאלה מאוד, לא יודע, יש נקודה רגשית שאנחנו מאוד נוגעים בה כשמדברים על זה. כולנו גדלנו על הסיפורים האלה של ממלכה... תקשיב רגע אחד, אני חוקר. אני מקווה שמודדים אותי כמו שמודדים מיקרוביולוג, כימאי, פיזיקאי, מתמטיקאי. כלומר, קול. אני נותן מה שאני חושב שהמחקר מראה. אין אמוציות בעניין הזה. מי שרוצה להכניס לזה אמוציות, אהלן וסהלן, אני אכניס אמוציות. תראה, אלכס יקירי, אני חוקר. במחקר אין, לא צריכות להיות רגשות. אנחנו מסתכלים על הנתונים. אני רוצה שישפטו אותי כפי ששופטים, כימאי, פיזיקאי, מיקרוביולוג. לא שאין, אין רגשות בסיפור הזה שאתה בתוך המעבדה. זאת המעבדה שלי, מעבדה לארכיאולוגיה. ולכן, מי שרוצה להכניס רגשות לסיפור הזה, זה בצד שלו. אני נטול רגשות, ואני לא נטול רגשות לגבי ישראל של ימינו, אני לא נטול רגשות לגבי העם היהודי וההיסטוריה שלו. אני נטול רגשות שזה בא למחקר. במחקר אין רגשות. ולכן העדות הארכיאולוגית, לפי דעתי, היא די חד משמעית. מצד אחד, אין עדויות לקיום ממלכה מאוחדת גדולה שמרכזה בירושלים. אין עדות כזאת. לא בירושלים, לא במגידו, שהיא נחשבה לסמל של הממלכה המאוחדת. אני חופר שם כבר 20 וכמה שנה. וגם לא במקומות אחרים. אני לא רואה ארכיטקטורה אחידה במאה העשירית. אני לא רואה עדויות אחרות לקיום אדמיניסטרציה מסגשגת, רמזים לקיום הכלכלה מסגשגת, צבא חזק ודברים מהסוג הזה. וכשאני מתבונן בטקסט המקראי, שהוא בעצם המקור לסיפור של הממלכה המאוחדת, ואני, נגיד ככה, מבין הארכיאולוגים, אני לא הבור מספר אחד בתחום חקר המקרא. בוא נגיד את זה ככה. אוקיי, זה מספיק להגיד כך. אז אני יכול להגיד לך שאני מצוי בחקר המקרא, נכון? ואני אומר לך שהתיאור הממלכה המאוחדת בטקסט המקראי, יש לנו יסוד חזק להאמין שמדובר בתיאור שהוא יש בו מרכיב של אידיאולוגיה טריטוריאלית ומרכיב תיאולוגי שבא מתקופת הכתיבה. שבא מתקופת הכתיבה. זה לא אומר שלא הייתה יהודה. זה לא אומר שלא הייתה ישראל. זה לא אומר שלא היה דוד. זה לא אומר שלא היה שלמה. כל אלה היו. כולל מייסדי השושלת בית דוד בירושלים. אבל ממלכה מאוחדת גדולה ששלטה או מן הפרט ועד נהר מצרים, זה טקסט כנראה שבא מתקופה של אחר החורבן, או מדן ועד באר שבע, שזה לפי דעתי טקסט שבא מממלכת הצפון מהמאה השמינית, ממלכה כזאת לפי דעתי אין לה עדויות לא מקראיות ולא ארכיאולוגיות. זאת אומרת, הטקסט המקראי הוא מאוחר מאוד, והוא מתאר איזשהו סיפור שהם רצו ככה לתאר את עצמם. לפי דעתי, תראה, הטקסט כמו שהוא מונח היום לפנינו, הוא בפרסיה המוקדמת שלו, הוא יושיאני. יש בו גם תוספות יותר מאוחרות. אבל הוא בסוף המאה השביעית. עכשיו, הוא לא נוצר יש מאין. כלומר, בתוך הטקסט, מה שנקרא ההיסטוריה, אנחנו עוברים לחקר המקרא רגע. ההיסטוריה הדויטרונומיסטית, ההיסטוריה שנכתבה על פי הקווים המנחים, נאמר, של התיאולוגיה של ספר דברים. בסדר? הטקסט הזה נכתב במאה השביעית לפני הספירה. בסוף המאה השביעית לראשונה יש בו גם שכבות מאוחרות. אבל לא, יש בו גם מרכיבים יותר קדומים ששולבו בתוכו. לפי דעתי, הטקסטים המוקדמים ביותר הולכים אחורה למחצית הראשונה של המאה השמינית. לפי מיטב הבנתי והכרתי, לא הייתה כתיבה של טקסטים מורכבים, ספרותיים, לפני שנת 800, פחות או יותר. 10 שנים, 20 שנה לכאן ולכאן, אז זה לא נלך מכות כאן, נכון? אז נשאיר את זה ככה פתוח, פלוס מינוס. ואז אם זה כך, והטקסטים האלה, המוקדמים יותר, הם לא מדברים על ממלכה מאוחדת במובן הפשטני של המילה. יש בהם רמזים לאידיאולוגיה כזאת, אבל אני לא בטוח אפילו שהיא יהודאית. אולי היא בכלל צפונית. שדווקא בממלכת הצפון, יש לזה רגליים וביסוס. כי אם תיקח עוד פעם את ימי רובם השני, למשל, ישראל שלטה על יהודה. כלומר, אם הייתה סוג של ממלכה מאוחדת אמיתית במרכאות, או בלי מרכאות, היא דווקא הייתה ישראלית, כי יהודה אף פעם לא שלטה על ישראל, אבל ישראל שלטה על יהודה 50% מהזמן שהם חיו זו לצד זו. אם תיקח את ימי האומרידים, בימי הנמשידים המאוחרים,
כלומר, ימי שושלת בית עומרי אחאב וכדומה עד, עד יורם, ולאחר מכן, לפחות ימי יואש וירובעם השני, יש לך 100 שנה פחות או יותר, מתוך ה-200, שהם חיו זו לצד זו. אז אם יש איזשהם רגליים לאידיאולוגיה הזאת על הקרקע, הרגליים האלה הן דווקא צפוניות, ויכול להיות שהייתה אידיאולוגיה כזאת שבאה מאיזושהי מציאות היסטורית, אבל במצב כזה, הממלכה המאוחדת הזאת נשלטה משומרון, לא מירושלים. ולאחר מכן, הסופרים הירושלמים ספגו את האידיאולוגיה הזאת, וכשישראל לא הייתה קיימת, הם בעצם קידמו אותה כאידיאולוגיה של ממלכת הדרום ושל ירושלים כמרכז של הממלכות העבריות, של הטריטוריה העברית. אם אנחנו נגענו בתחום חקר המקרא, אני תמיד טועה, לדוגמה, אתה אומר שרוב הטקסטים נכתבו במחצית של מאה השמינית. לא לפני שנת 800 בערך. לא, הם לא כולם נכתבו אז. לפי דעתי, במחצית הראשונה של המאה השמינית כתבו טקסטים רק בצפון. אז מחזור סיפורי יעקב, נאמר, כדוגמה. אחת. סיפור נדודי אהרון אולי, שקשור בחפירה שלי בקריאת יערים, אולי גם כן. דברים מסוג זה. אבל איזושהי קידום של השקפה שלמה של היסטוריה כמקדמת אידיאולוגיה ותיאולוגיה, זה בא רק במאה השביעית מירושלים. אבל לפעמים כשאני קורא כבן אדם מן הצד, אני פשוט פותח תנ"ך וקורא. חלק מהטקסטים אתה כן מיד רואה שזה טקסטים שאין להם הרבה אחיזה במציאות, אבל לפעמים אתה מגיע לקטעים, אני לא יודע, אפילו קטע הכי מפורסם על גוליאת, על דוד וגוליאת. עכשיו, אני לא מדבר על עצם הקרב, היה קרב, לא היה, זה פחות מעניין אותי, אבל אני אומר, מבחינת התיאור הגיאוגרפי, שוקה, אסקה, שם נמצא צבאו של שאול, קוראים למקום אפס דמים, וגם הם מזכירים את שעריים שאחר כך נכפר על ידי גרפינקל, אבל באותה תקופה, כבר 200 שנה, זה כבר לא היה. זאת אומרת, איך הם ידעו בדיוק את כל הפרטים הקטנים האלה, כשהם ישבו, נגיד, עוד 200-250 שנה, לכל הפחות בירושלים, וכבר המציאות הייתה אחרת באותה תקופה. אני לדוגמה לא יודע אם היה במשפחה שלי לפני 200 שנה. אני חושב שהדוגמה הזו היא דוגמה טובה, אבל היא מובילה לכיוון אחר, לפי דעתי. לפי דעתי, הדוגמה הזאת מראה לך כמה הטקסט המקראי הוא מרובד. הטקסט המקראי הוא כמו ארכיאולוגיה. יש בו שכבות, והתפקיד של החוקר לחפור אותו ולבודד את השכבות אחת אחרי השנייה מן הקדום למאוחר. אם תרצה, או מן המאוחר לקדום, זה בסדר גם כן. עכשיו תראה, הטקסט כמו שהוא מונח לפנינו היום, הוא ללא ספק טקסט דויטרונומיסטי. הוא מהמאה השביעית, אפילו השפה שלו. אתה בא אליי בחרב ורוחנית ואני בא אליך בשם אדוני צבאות אלוהי ישראל, זה דויטרונומיזם מובהק, נכון? אז הטקסט הוא מסוף המאה השביעית, ויש בו כנראה גם חומר יותר מאוחר. וגם כל התיאור של גוליאת והשריון של גוליאת, זה מתאים למה שאנחנו יודעים על, נגיד, הופליטים יוונים ששירתו בצבא המצרי בימי השושלת ה-26, משהו מסוג זה. עכשיו, זה לא אומר שאין סיפור קדום. ולראיה, כדוגמה, אם אתה לוקח את ספר שמואל, יש בספר שמואל שני מקומות, שבהם יש סיפורים הרואיים שלא נכנסו לתוך הסיפור הרציף הגדול, אבל המחבר כאילו אסף אותם ואמר, או, תראו, יש לי כאן עדיין שתי קבוצות של סיפורים, אני חייב להכניס אותם, ודחף אותם משני מקומות. באחד הסיפורים האלה מדברים על לוחם בשם אחר שהרג את הענק מגת, וזה אלחנן. אולי זה הסיפור הקדום. אולי זה הרובד הקדום שעליו נבנה הסיפור היותר מאוחר, שיש לו משמעות, אולי אפילו גם עכשווית לימי המחבר. עכשיו, אני לא חושב... זה אני מסכים לגמרי, זה, כאילו, זה כן, נראה הגיוני. כן, כן. עכשיו, אבל השאלה היא עדיין הפרטים הפרטים הגיאוגרפיים, ברור שהם הכירו, משום שסוחו הייתה קיימת במאה השביעית, והזקה הייתה קיימת במאה השביעית, ושעריים הייתה קיימת, זה לא חייבת קייפה, לפי דעתי, אני לא מקבל את זה. הייתה קיימת יותר מערבה במאה השביעית, כל זה היה קיים במאה השביעית, אז הם מספרים סיפור שמתאים לגיאוגרפיה במאה השביעית. אגב, אפס דמים זה לא שם של מקום. אפס דמים זה ביטוי שאומר עוד לא התחילה המלחמה. עוד לא התחילה שפיכות דמים. אז כל זה מתאים למציאות של המאה השביעית, אבל הסיפור, ואולי גם עצם ההזכרה של עמק האלה, הוא יכול להיות סיפור קדום. אני לא בא מהאסכולה של שחור ולבן. אתה מבין, אני תמיד מנסה להגיד, אוקיי, בוא נראה בקור רוח
לגבי טקסט מסוים, מה אפשר להגיד עליו? עד כמה אפשר ללכת אחורה? עד כמה אפשר ללכת קדימה? לא שחור ולבן. ולכן אני גם מתנגד לשאלה שאומרת, לפעמים אנשים שואלים אותי, ממתי המקרא הוא היסטורי? בעיניי אין שאלה כזאת. ואני יכול להגיד ממתי הטקסט המקראי הוא יותר היסטורי. הוא יותר קרוב, נגיד, לרשימות מלכי אשור. אבל כן או לא, היסטורי, לא היסטורי, זאת שאלה שאני בדרך כלל מסרב להשיב עליה. אוקיי. עכשיו, אם אתה כבר נגעת השאלה של חפירות בקיאפה, אני לפני כמה שבועות הייתי אצל יוסף גרפינקל, הוא הסביר לי בפרטים רבים על חפירות בקיאפה. עכשיו, מבחינת האסכולה התל אביבית, דיברה על כרונולוגיה נמוכה. כרגע שנמצא עיר מבוצרת, מאוד יהודאית, מובהקת, של סוף מאה ה-11 אפילו, נגיד תחילת מאה העשירית, לא יודע אם זה שעריים, לא שעריים, נגיד אפילו אם זה לא שעריים, אני לא יודע, לא כתוב שם, לא מצאו שם השלט שעריים או לא שעריים, אבל יש הרבה סימנים שמעידים שזאת עיר יהודאית. מבוצרת, גדולה, אני אישית הייתי שם, יש שם שערים. אנחנו תכף נתווכח על זה. כאלה בלוקים. אנחנו נתווכח על זה תכף, כן. האם זה לא משנה את הנחת יסוד שלך שתקופת ברזל ב' צריך להעביר אותה מאה שנים קדימה? תראה, לא, בשום פנים ואופן לא, ולא בגלל קייפה בוודאי. אם יש מקום שלא משנה את התמונה, זה קייפה. זאת אומרת, קייפה הוא אתר חשוב, והחפירה של גרפינקל חשיבה מעניינת מאוד, שמוסיפה למחקר, אין שום צל של ספק. אבל אחרי שאתה אומר את זה, אתה צריך לשאול את עצמך, אוקיי, מי כאן והלאה, לאן לוקחים את זה? ויש כאן שאלה קרונולוגיה, יש כאן שאלה של למי שייך האתר מבחינה טריטוריאלית, איך להכניס אותו לתוך המסגרת ההיסטורית והמקראית גם עם הטקסט המקראי. וכאן אנחנו עוברים לשלב הפרשנות. ובשלב הפרשנות אנחנו בשלב של אפשר להתחיל להתווכח. כי העדויות הן לא חד משמעיות, כמו שאתה יכול לתאר לעצמך. ולכן חיבת קייפה הוא אתר מעניין מאוד, הוא אתר מהמאה העשירית. אבל אז מתווכחים האם אפשר לקרוא לאתר הזה, זה כבר דברים שאני לא בטוח שאנחנו לא נכנסים כאן לטריטוריה שיהיה קשה לעקוב אחרינו, כי זה הדקויות הקטנות. האם זה, נקרא לזה late iron one, סוף הברזל אחד, או ראשית הברזל ב', או מעבר מברזל אחד לברזל שתיים. לפי הערכתי, האתר הזה הוא מהמאה העשירית, הוא מבחינת הקרונולוגיה היחסית במעבר מהברזל 1 לברזל 2, מבחינה טריטוריאלית הוא, אני מסכים עם גרפיקל, נגד חבריי כאן, לכן אין כאן אסכולה תל אביבית, כי חלק מהאנשים כאן אומרים זה בכלל איזה מין אתר שערי, כנעני, בלב השפלה, שזאת אפשרות. לי אמרו פלישתי, רוב עמיתיך פה. אמרו לי, כנראה זה חלק מהתרגמות הפלשתית באותו איזו. לא בטוח. אם היית שואל למשל את נדב נאמן, הוא אומר לך, אתר שערי כנען. לפי דעתי, גרפיקל צודק בזה שהאתר הוא אתר הררי. יש לו מאפיינים של אתר הררי. אבל באותו הזמן, בחבל ההר, הייתה יותר מפורמציה אחת. ולנו נראה היום כאילו כמובן מאליו, בגלל ההשפעה של הטקסט המקראי המאוחר שלנו ביהודה. אני לא בטוח בזה. יכול להיות שאם הייתה, למשל, כמו שאני סבור, פורמציה ישראלית, צפונית, לא הראשונה, אלא אחת יותר מאוחרת, נקרא לה לצורך העניין ברזל אחד מאוחר, נקרא לה לצורך העניין שאולית. והיא שלטה גם על אזורים מסוימים בשפלה, יכול להיות שזו הייתה הפינה הדרום הערבית של הטריטוריה שלה. ולכן חלק מההנחות האלה, שבאות כאילו כהנחות אוטומטיות, הן לא הנחות שמחייבות אותי. אבל מה שאני למדתי אצל פרופסור גרפינקל, מה שהוא סיפר, הוא אומר שיש ארבע ערים בנוסף לקיאפה, וקיאפה כנראה ראשונה בתוכנית הבנייה היהודאית, שהיא כוללת קיר סוגרים ובתים שנבנים ממש צמוד לקיר. זאת אומרת, יש לה מאפיינים לתוכנית הזאת, מאפיינים מיוחדים. הוא אומר, אפילו בממלכת ישראל, אם אנחנו מוצאים קיר סוגרים, אין לדוגמה בנייה ממש צמוד לקיר. עוד אמירה לא מדויקת. אנחנו צריכים לדייק תמיד בזמן ובמרחב. הגיאוגרפיה והקרונולוגיה שולטות. אז, התיאור הזה שתיארת לי עם פיו של יוסף גרפינקל, של הערים היהודאיות, הוא תיאור שמתאים היטב למאות השמונה והשבע לפני הספירה. כי אז באמת יש בית אל בית מרסים, בבית שמש, בבאר שבע, ערים שיש בהם את הסידור הזה של חומות סוגרים וכל הסידור הפנימי וכדומה. אבל, אם אנחנו עכשיו עוברים למאה העשירית, במאה העשירית אין עוד דברים כאלה ביהודה.
במאה העשירית יש עוד דברים כאלה בשני אזורים בארץ ישראל, והם לא יהודה. אזור אחד הוא במואב, בעבר הירדן ממזרח לים המלח, והאזור השני הוא בחבל ההר מצפון לירושלים סביב גבעון. שם גם אני עבדך חפרתי אתר בשנות ה-80 שיש בו מתאר די דומה. אז לכן צריך לשים כל דבר בקונטקסט הנכון הגיאוגרפי והקרונולוגי שלו, כי אחרת זה רק תעמולה. ובקונטקסט הגיאוגרפי והקרונולוגי שלו, אנחנו רואים שדווקא האתר הזה יותר דומה לאתרים. אנחנו לא נשווה אותו הרי למשהו במואב, כי זה באמת רחוק מדי בתקופת הברזל, נגיד במאה העשירית, כן? במעבר ברזל 1, ברזל 2. אבל הוא מזכיר משהו מהאתרים האלה של חבל ההר באזור גבעון. זה לא בדיוק יהודה. גם על פי הטקסט המקראי. אבל אם אנחנו מוסיפים לזה חוסר עצמות חזיר ומיתולוגיה שונה. חוסר עצמות חזיר לא אומר דבר וחצי דבר. אנחנו היום עשינו רוויזיה גדולה על ההבנה שלנו בעסקי עצמות החזיר. למשל במגידו, בתקופת הברונזה המאוחרת, כמעט אין חזיר. אז מה? אז אם מגידו שייכת לירושלים, שייכת לדוד במאה ה-11, במאה ה-10, בתקופת הברונזה המאוחרת, זה אמירות שהן אמירות נוחות לאוזניים של המאזינים, לא נוחות לאוזני המחקר. אוקיי. עכשיו, מפה אני רוצה להגיע לשאלה אחרת. כשאנחנו מסתכלים על כל הממלכות האלה, יהודה, ישראל, מואב, אדום, עמון, ומוצאים סטלת משה המפורסמת וכתוב בה, למעשה אנחנו קוראים, היום יכולים לקרוא את מה שכתוב שם. נכון. רק אם אנחנו משנים את הפונט שאנחנו נכון. היום שינינו. ככה מהצד יש לי רושם שלמעשה מדובר על אותו פחות או יותר אותם אנשים שרק מבחינה פוליטית חיים באישויות שונות. יש בכלל הבדל, לדוגמה, באותו זמן מישהו מיהודה בא למואב, הוא הרי ירגיש כמו בבית, הוא ידבר אותה שפה. קרובה. אנחנו גם בתנ"ך קוראים על רות מואביה וכל הסיפורים האלה. וגם אנחנו יודעים שגם בסטלת משה הוא כותב שהוא שולט במואב, ישראל שולטת איזושהי תקופה במואב. נכון. אפשר להגיד שזה סך הכל אותה קבוצת אנשים? כן, זה מחזק את ההשקפה, אתה צודק בזה, זה מחזק את ההשקפה שהמקור של האוכלוסייה של הממלכות הטריטוריאליות היה מקור מקומי, ובאמת שאנחנו מתבוננים בתרבות החומרית שלהם. קשה מאוד לעשות הבחנות ביניהם ולראות את ההבדלים ביניהם עד שלב יחסית מאוחר. אם תתן לי, נגיד, תשים לי כאן על השולחן מכלול של תרבות חומרית, נגיד, מאזור, בוא נגיד, עמון, על השולחן הזה, ומכלול מירושלים, על השולחן ההוא, מהמאה העשירית, לא סביר שאני אצליח להבחין ביניהם. הדקויות של ההבחנות מתפתחות במהלך תקופת הברזל, שכל אחד מהם באמת מגבש את הזהות של עצמו. ולכן, כשמדברים על תרבות חומרית יהודאית, אנחנו בעצם מדברים בעיקר על לא לפני סוף המאה השמינית לפני הספירה, ועוד יותר במאה השביעית. כשמדברים על תרבות חומרית אמונית מובהקת, אנחנו גם כן עם הפסלים האלה והדברים מסוג זה, אנחנו בשלב מתקדם של תקופת הברזל. כלומר, צמחו מתוך האוכלוסייה המקומית של ארץ ישראל, שהיא בעצם ישבה באיזה מין פורמציה ישנה של ערי מדינה, וכשערי המדינה האלה התחילו להתפורר, עדיין היחסי הקינשיפ בין הקבוצות היו קיימים. ואז הם התגבשו מחדש, אתה יודע, זה כמו שלקחת ועשית פרישמיש בכל מיני כדורים על הרצפה, כן? הם התגבשו מחדש ליחידות האלו הטריטוריאליות, שבשלבים המוקדמים באמת קשה מאוד לעשות הבחנות בתרבות החומרית שלהם. זאת אומרת, אם אנחנו עושים הגבלה להיום, זה סוג של דרום קוריאה, צפון קוריאה, זאת אומרת, השלטון שונה, אבל תכלס אותם אנשים, אותה שפה, פחות או יותר. בהתחלה, אחר כך זה התחיל להשתנות, ולכן... נגיד, כשמדברים על סוף המאה השמינית, אנחנו רואים כבר הבדלים, ולכן גם אפשר לדבר על, נגיד, כשאני מדבר על כניסה של אוכלוסייה ישראלית ליהודה אחרי שנת 720. אז אני גם אומר באותה נשימה שיש לזה גם עדויות בתרבות החומרית. מדוע? כי בסוף המאה השמינית כבר אפשר לדבר על, או במאה השמינית, הדברים שהם יותר אופייניים בצפון ופחות בדרום. פחות ביהודה. אבל כשהם מופיעים ביהודה, ואם זה מופיע רק אחרי 720, זה גם נותן איזשהו רמז לתהליכים הדמוגרפיים שהתחוללו. אוקיי, עכשיו, מבחינת הפולחן, איך אתה רואה את הפולחן של הישראלים האלה במאה השמינית, תשיעית? באיזה מובן? לדוגמה, עוד פעם, אנחנו
אני אחזור לקיאפה שנייה, אני לא יודע עוד פעם, כי אתה אומר שזה לא עיר יהודאית, יכול להיות, לא יודע. אולי כן, אולי לא, זאת אפשרות אחת. אני קטונתי מלהיכנס לביקור. זאת אפשרות, אבל יש גם אפשרות אחרת, כן. אבל אני בלי להיכנס לביקור של גדולי הדור, רק מהצד, נגיד, בקיאפה לא מצאו צלמיות. נגיד, אם אנחנו הולכים כמה, 100-150... אז מה, הם היו מונותאיסטים? לא יודע אם היו מונותאיסטים, אבל... במאה עשירית לפני הספירה? אבל נגיד בחפירה שהייתה מצאו הרבה דברים, הצלמיות, מצאו שם צלמית אחד של משהו שלא ברור, אבל יש שם כל מיני דברים כמו כלים כאלה, יש כל מיני דברים שהם לא ברורים, מצאו שם בית מקדש, אבל נגיד צלמיות לא מצאו, אבל אחר כך הם הולכים 250 שנה קדימה, בבית שמש, בירושלים עצמה. כי בתקופה הזאת לא מוצאים צלמיות גם במקומות אחרים, זה שוב מסוג השאלות, מסוג האמירות, שהן אמירות לא בסדר מבחינת קונטקסט של זמן ומקום. ארכיאולוגיה פועלת אך ורק בקונטקסט של זמן ומקום, גיאוגרפיה וקרונולוגיה, ותמיד ההשוואות חייבות להיות גיאוגרפיות וקרונולוגיות. ולכן, כל התופעה הזאת של הצלמיות האלה היהודאיות היא תופעה שמתפתחת מאוד בתקופה יותר מאוחרת. אז בעצם השאלה שהייתי שואל את עצמי, האם בכלל הייתי צריך לצפות לזה במחצית הראשונה של המאה העשירית לפני הספירה באתר כזה כמו קייפה? אוקיי, לא, אבל השאלה שלי לא על קייפה, השאלה היא יותר לכיוון הפולחן היהודאי. מה אנחנו יכולים להגיד היום? כי אני רואה לדוגמה חפירות בבית שמש בדן, מצאו את האל המצרי בס. לא יודע, מוצאים הרבה צלמיות של אשרה כנראה. מצאו גם בקייפה, אפילו מצאו כלים כאלה שכנראה קשורים לפולחן אשרה אולי. זאת אומרת, יש פה הרבה עדויות לפולחן שהוא לא מונותאיסטי, ואפילו בשמות של השושלת בירושלים, בראשיתה, אנחנו לא מוצאים שמות יהוויסטיים. נכון. בוא נתקח. עד המאה התשיעית. עד המאה התשיעית. שלמה, דוד. נכון. לא בדיוק שמות, נכון. שלמה כנראה קורא לבן שלו אבשלום. ירושלים גם עצמה נקראת על שם כנראה של איזשהו אל שלם. כן, תראה, אם מדברים על... יש כאן כמה שאלות. בעצם אתה שואל שאלה גדולה וטובה ומעניינת, והיא מתפרקת לשתיים, שלוש שאלות משניות. קודם כל, מה היה אופי הפולחן, איזה אלוהויות עבדו, מתי נכנס אל הישראלי ליהודה וישראל, מה היה מצב של ריכוז הפולחן, מקדשים, במקומות כאלה ואחרים. ריבוי מקדשים. נכון, אלה שאלות שונות שצריך לענות לכל אחת מהן בנפרד. הן גם מורכבות מאוד. אני חושב שבוא ננסה לענות עליהן בקיצור. בוא ננסה אולי שאלה אחרת. אם אני מגיע עכשיו אמצע מאה השמינית לפני הספירה, ואני לא יודע, הולך להתפלל, לא הולכו, אבל רוצה להשתתף בפולחן היהודאי הטיפוסי. יהודאי וישראלי, בוא נחיל. יהודאי וישראלי, כן. אתה הצלת אותי עכשיו, אתה יודע למה? כי נתת לי תאריך. אתה לא יכול לסגת עכשיו. אוקיי. אנחנו באמצע המאה השמינית. באמצע המאה השמינית. אם אתה תצא לשנות את הזמן, נשנה. אבל כרגע, אתה יודע, זה כמו משחק. אנחנו עכשיו, מגרש המשחקים, האצטדיון, אנחנו באמצע המאה השמינית. תראה, באמצע המאה השמינית לפני הספירה, היו מקדשים רבים. גם בישראל וגם ביהודה. אין בכלל ספק בזה. אגב, גם הטקסט המקראי אומר את זה בצורה די ברורה, לא צריך להתפלא כל כך. אז תראה, בישראל למשל, בוא ניקח את ישראל, ברור שהיה מקדש משומרון, וברור שהיה מקדש בבית אל, וברור שהיה מקדש בפנואל, וכנראה היה מקדש בגלגל, והיה מקדש בקריית יערים שלפי דעתי הוא ישראלי, והיה ככל הנראה מקדש בשכם, ואני יכול לתת לך עוד אחדים. כן. מקדשים מרכזיים, שלפי דעתי גם הם היו קשורים בצורה זו או אחרת בשימור מסורות שאנחנו היום קוראים להם מסורות מקראיות. למשל, המקדש בבית אל היה קשור בסיפור יעקב, גם בפנואל. המקדש נגיד בקיאת יערים היה קשור בסיפור אהרון, לפי דעתי. עכשיו, גם ביהודה היו מקדשים מעבר לירושלים. תראה, היה מקדש במוצא, שהוא נחפר אפילו עכשיו, אנחנו לא יודעים בדיוק עד מתי הוא תפקד, אבל היה מקדש במאה התשיעית בוודאי ואולי גם יותר מאוחר. ליד ירושלים ממש, היה מקדש ככל הנראה בלחיש, היה מקדש בערד, היה מקדש בבאר שבע, היו מקדשים כאלה. ובשלב מסוים התמונה הזו השתנתה. בישראל, לפי דעתי זה היה המצב עד חורבן ישראל. כתוצאה מחורבן ישראל, לפי דעתי חורבן ישראל ומעבר של אוכלוסייה ישראלית ליהודה, זה מה שהביא את השינוי ביהודה. כלומר ביהודה, בשלב מסוים, לפתע פתאום, חיה אוכלוסייה גדולה מאוד, גם ישראלית, והם אומרים לך, מה לך, מה לנו ולירושלים? אנחנו רוצים ללכת לבית אל, זה המקדש שלנו.
מה אתה רוצה ממני? עזב אותי ממך. אז ברגע שזו התגובה של חלק מהאוכלוסייה, אז עושים את הרפורמה. מה זה רפורמה? זה בעצם תהליך פוליטי שנועד לחזק את השלטון המרכזי, והוא גם אומר לך, תשמע, אל תלך לבית אל, זה לא לגיטימי, ירושלים הוא המקדש העיקרי, היחיד של כל העם שלנו, הישראלים, פן ישראלים, ישראל ויהודה יחד, וגם, לכן אני גם לא רוצה שתלך לערד ולבאר שבע. ואז מתחיל כל ה... מתחילה להתגלגל האידיאולוגיה הפן ישראלית. האידיאולוגיה הפן ישראלית, שיש לה ביטוי מאוד חזק במקרא, היא אידיאולוגיה, כמובן, היא אחד העמודי התווך של הטקסט המקראי, היא אידיאולוגיה שלא יכולה הייתה להתחיל להתגלגל לפני שנת 720, חורבן ישראל. כי כשיש ישראל, אז מה, יהודה הייתה החלשה מבין השתיים. אז מי אתם בכלל שתגידו לנו? ברגע שאין ישראל, יהודה יורשת, רואה את עצמה כיורשת של התרבות הזאת, ושל האידיאולוגיה הזאת, ושל ה... גם על השליטה, הלגיטימציה הטריטוריאלית, וגם על הלגיטימציה על האוכלוסייה של כל הישראלים יחד מדן ועד באר שבע. זאת אומרת, אבל בתנאי שאתה תקבל לעצמך את שושלת בית דוד ואת המרכזיות של ירושלים. וזה מתפתח בעצם רק בסוף המאה השמינית. ולכן ברגע שאתה הקלת עליי, לכן שמחתי שאמרת לי אמצע המאה השמינית, כי זה היה לי יותר קל לענות. עכשיו, אבל אם אני חוזר לשנייה קצת אחורה לראשית המלכות. עכשיו, אני לא יודע בדיוק מתי שלט דוד ושלמה, אפשר להניח, נגיד, סביב שנת האלף. במאה העשירית. במאה העשירית, כנראה, כן, סביר להניח. כן. באותה תקופה, אני יכול לדבר על הפולחן היהוויסטי בכלל? אני לא חושב שיש עדויות לכך. אני חושב שהעדויות לפולחן, נקרא לזה פולחן אדוני, הם... קיימות בישראל ויהודה אכן מהמאה התשיעית. אני אומר מה אנחנו יודעים. קודם כל, כמו שאתה אמרת נכון, בשמות המלאכים. בשמות המלאכים מופיע המרכיב של אלוהי ישראל, גם בישראל וגם ביהודה, החל מהמאה התשיעית. הראשון ביהודה הוא יהושפט. והראשונים בישראל הם אחזיו או אחזיה ויורם, אם תרצה. כלומר, אנחנו נמצאים כאן בערך באמצע המאה התשיעית. עכשיו, שים לב גם שבמצבת מישה יש תיאור של הכיבוש של נבו על ידי מישה, והוא מספר במצבה שהוא לקח את כלי אדוני, היה מקדש של אלוהי ישראל בנבו, בעבר הירדן. ואנחנו מדברים כאן על, אני אגיד, הכיבוש היה בטח סביב 840 לפני הספירה. אחר... הוא משתמש בשם הזה המפורש, היה חווה. כן, כן, מקדש אלוהי ישראל בנבו. אז אלה הם בעצם העדויות הראשונות. אחר כך יש לך את העדויות מהג'רוד, שהן כבר קצת יותר מאוחרות, הן בראשית המאה השמינית. אבל עד אמצע המאה, אולי היה. אני לא יכול לפסול את האפשרות הזאת. אני לא, אז לכן צריך להיזהר בתשובה שלי. אולי היה, אבל אין לך חידות. לא בשמות המלאכים, לא בטקסטים חוץ מקראיים, לא בטקסטים מקראיים קרוניסטיים, נאמר את זה כך, ולא בממצא ארכיאולוגי. ומאתרי פולחן קשה לדעת, נכון מה הם? קשה מאוד לדעת, מאתרים שאין בהם כתובות, קשה מאוד לדעת. אז שוב, אני הייתי אומר כך, אני חוזר ואומר, לא הייתי פוסל את האפשרות הזאת, אבל אין לזה עדות. אז לאיזה אלוהות בנה שלמה מקדש בירושלים? אני לא יודע, אנחנו לא, קשה לנו מאוד לומר, ואולי היה מקדש עוד קודם בירושלים. אל תשכח שירושלים הייתה עיר מדינה כנענית, וכשאם אני אקח דוגמה את מגידו שאני חופר בעיר מדינה כנענית, יש בה גם כן המון ומקדש. אין לה, אני, עכשיו, מה זה ירושלים בראשית תקופת הברזל? היא עיר מדינה, סוג של עיר מדינה. יהודה הופכת לממלכה טריטוריאלית יותר גדולה, רק בשלב קצת יותר מתקדם, אולי במאה התשיעית. אז בהתחלה היא בעצם משהו דומה לעיר מדינה, עדיין. אז יכול להיות שהיהודאים פשוט שכבשו אותה, השתמשו במה שהיה שם? יכול להיות שהם השתמשו, יכול להיות שהגדילו, יכול להיות שבנו מחדש, אנחנו לא יודעים. יש לזה כל מיני תיאוריות בחקר המקרא ובחקר הארכיאולוגיה, תיאוריות שקיימות כבר לפני הרבה מאוד שנים במחקר, אנחנו לא אלו שהבאנו אותם לראשונה, והתמונה היא לגבי המצב בירושלים במאה העשירית היא מאוד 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 לא ברורה. אנחנו לא יודעים. תראה, אם תיקח מקומות אחרים, שם אפשר אולי להקיש שקשים מהשמות של המקומות. למשל, מקדש צפוני, ישראלי, כמו בית אל.
אז הוא היה מקדש אל, אבל הוא גם היה מקדש אדוני. כלומר, היה סוג של במלכת הצפון, ככל הנראה של סינקרטיזם כזה, של האל אל, עם האלוהות הישראלית הלאומית, נקרא לה ככה, שגם שולטת על הטריטוריה. אבל גם תנ"ך בסיפור על שלמה מספר שהוא עבד את כל האלוהויות כמעט שהיו פה. כן, אבל קנוש, זה כולל... אלה פסוקים דו-איתרונומיסטיים, תיזהר איתם מאוד. מלכים א', פרק י' א', זה, אלה, זה פרק מאוד מעניין, כי הוא עושה מהפך בעצם. אם אתה קורא את ספר מלכים עד פרק י', כל 11 הפרקים הראשונים, יש שם שלושה שלמה. יש שם שלמה בפרקים א', ב', איזה מין אחד שהוא די פסיבי. ומוצא את עצמו על כס השלטון, כתוצאה מהאינטריגות האלה והאלה והאלה. אחר כך יש שלמה הגדול, מג' עד י'. והוא שלמה, איך נקרא לו? יש לי בשבילך שם. מלך הגלובליזציה. סוחר גדול, בנאי גדול, וכל הדברים האלה, וסגסוג גדול ביהודה. עכשיו, יש מישהו שלא אוהב את התיאור הזה. בפרק י' הוא בא ואומר לך מה, פתאום יש מהפך. משהו אחר לגמרי. נגמר שלמה הטוב, החכם, המלך הפילוסוף, הבנאי, הסוחר הגדול וכו', ויש לך שם איזה מישהו עובד אלילים. למה? כי מישהו לא אוהב את שלמה מלך הגלובליזציה. ומה הוא אומר לך? הוא אומר לך, תשים לב, אתה רוצה סגסוג של גלובליזציה? זה מה שתקבל. זו התוצאה. הוא הלך אחרי האנשים שלו, הזרות, שהובילו אותו לחטאים, מילקום, מלך המונים, וכמוש מלך המואבים, והשטורת וכו' וכו'. אז זה, הפסוקים האלה הם תיאולוגיים, הם דויטרונומיסטיים, והם מהמאה השביעית. אוקיי, אז למעשה אנחנו לא יכולים לדעת מה בדיוק היה על הר הבית היום, נכון? לא, קשה מאוד לדעת. אני, לפי דעתי, התל של ירושלים המקראית היה על הר הבית, לא בעיר דוד. אני חושב שהוא היה שם, שם היה גם המקדש וגם הארמון, היו מקדש וארמון, אין סיבה להניח שרק ביהודה לא היו מקדש וארמון, יהודה היא ממלכה טריטוריאלית כמו האחרות, ובכל הממלכות הטריטוריאליות היה מקדש וארמון, אז גם בירושלים היה. אבל מה היה הגודל ומה היה בדיוק, אי אפשר לדעת, וגם אם היינו יכולים לחפור, לא היינו יודעים, כי המפעל הגדול ההרודיאני, במאה הראשונה לפני הספירה, סביר להניח שגילח את הכל, ולא נשאר, אני מניח, הרבה מהתל הקדום. אז אתה חושב שאחד הסיבות שאנחנו כיום לא מוצאים את הממצאים המספיקים על הממלכה של יהודה באותה תקופה, היא שאנחנו מחפשים במקום הלא נכון למעשה? כן, זה אחת הסיבות, אבל צריך להיזהר בתשובה הזאת. מדוע? משום שנערכו עבודות וסקרים קצת, ונאספו מכלולים קרמיים מכמה מקומות סביב הר הבית. מהחפירה של עיריית מזר, מהחפירה באזור הכותל, מהחפירות, משפחים של מתוך הר הבית, משפחים במדרון המזרחי. ובכל המכלולים האלה, התמונה שיוצאת היא של עוצמאות, עוצמה חזקה במאות ה-8 ו-7, אולי מתחילה קצת לפני כן, אבל של חולשה בתקופת, נגיד, ברונזה מאוחרת, ברזל אחד, מאה עשירית, באזור. זאת אומרת שגם אם היה יישוב, והיה יישוב, הרי ברור שהיה יישוב, נכון? במאה העשירית. גם אנחנו רואים את פה ושם את העדויות שלו. הוא לא היה יישוב גדול ומפואר וחזק. והחפירות שעכשיו מנהלת שם, מנהל שם מיכאי מזר. אלת מזר. אלת מזר, סליחה. אלת מזר, החפירות שלה בירושלים. היא לא מזמן אמרה שהיא מצאה ארמון דוד ודברים נוספים שם. לדעתך זה עוד פעם, זה... טעות ביסודם או ש... לדעתי, החפירות של עיריית מזר גם כן חשובות, מעניינות, עדויות שתורמות תרומה משמעותית, נתחיל עם הטוב, תרומה משמעותית לחקר ירושלים ולחקר ארץ ישראל, גם החפירות האלה שלה, וגם החפירות שלה מתחת למסגד אל-אקצא מאוד חשובות. לפי דעתי, הבניין הזה שהיא הגדירה כארמון דוד, הוא בניין משמעותי, גדול, אבל יש בו מרכיבים מתקופות אחדות ולא לפני המאה התשיעית, לפי דעתי. אז כאן נכנס לוויכוח על הקרונולוגיה. וככה גם במה שהיא מוצאת מתחת למסגד אל-אקצא. אבל למה זה חשוב? כי גם שם, וגם מתחת למסגד אל-אקצא, וגם קצת בחניון גבעתי, יש את הידיעות הראשונות לתחילת ההתפשטות של ירושלים, מהר הבית, דרומה, לכיוון
המעיין. וזה קורה, לפי דעתי, במאה התשיעית, ואני הייתי אומר אפילו משיקול היסטורי, לא ארכיאולוגי, כי אני לא יודע לעשות ההבחנות בתוך המאה התשיעית, אבל משיקול היסטורי במחצית השנייה של המאה התשיעית, שזה הצעד הראשון של התפשטות ירושלים, שאלת מזר סיפקה לו עדויות מעניינות. אז אם אני מבין אותך נכון, ותקן אותי אם אני טועה. הירושלים הקדומה של מאה ה-11, מאה ה-10, הייתה כנראה ברובה על הר הבית. למעשה שזה התל של ירושלים, בדומה לקיאפה, בדומה למקום אחר. ככה אני חושב. יש שם מספיק מקום בשביל להכיל עיר של סדר גודל של ירושלים אותם ימים, נכון? גם יותר גדולה מקיאפה, כן. יש מקום בהר הבית לתל של 50 דונם. קיאפה הוא 25. נכון. אז היה שם גם ארמון כנראה, גם היה שם מקדש וגם בציר. כן, תראה, קח את התל של שכם למשל, העיר הגדולה בצפון, זה 50 דונם בערך. אתה יכול לקחת את שכם ולשתול אותו בתוך הר הבית ולהקיף את זה במדיין ההרודיאני ולא נודע כי בעל קרבו. כן, וזה גם עושה היגיון שהם יבנו על הגר ולא מתחת להר סך הכול. במקום הגבוה תמיד... שיש בו שליטה, נכון, כן, נכון. עם בעיה מסוימת שזה מחייב אותם להיות קצת יותר רחוק מהמעיין. אבל זה לא המקום היחיד. גם באתר שאני חופר עכשיו בקריית יערים, המעיין הוא למטה והתל הוא למעלה. אז אתה צריך לעשות קומפרומיס בין הרצון להיות המעיין, שזה כמעט תמיד למטה, אין מעיין בראש ההר. כמעט תמיד זה נמוך, לבין הרצון להתגונן, שאז אתה עולה גבוה. זה הקומפרומיס הקלאסי, כן, שאתה עושה. עכשיו, שאלה אחרונה בנושא המקדש. כשאני, עוד פעם, מהצד קורא תנ"ך, קורא פשוט של הסיפור התנ"כי, ואני קורא, וגם מבקר בשטח, אני קורא שבבניין של, בבניית בית המקדש השתתפו פיניקים מצידון, ושהסיפור הזה שסיפקו חומרים מלבנון. כן. ואני אחר כך נגיד מבקר בדן, ואני רואה שם את הבית מקדש שהיה בדן, וגם בסיפור אנחנו קוראים שאחאב היה נשוי לאיזבל. לא יכול להיות שפשוט לקחו מציאות מתקופה יותר מאוחרת שצפונית והכניסו אותה לסיפור על שלמה? אני הייתי נותן לך כבר 3/4 BA בארכיאולוגיה ובחקר המקרא. תראה, אתה צודק במידה רבה, אתה שוב חזרת לסיפור שלמה. ואני רוצה להגיד לך ולצופים, שבטקסט המקראי יש הבדל גדול מאוד בין מחזור סיפורי דוד ומחזור סיפורי שלמה. למה? במחזור סיפורי דוד ניתן למצוא רובד קדום. רובד של סיפורי דוד כמנהיג של חבורה בשולי הממלכה, מסתובב בדרום הר חברון, בשפלה, אנשים קשי יום ומראי נפש, ככה מגדיר אותם הטקסט המקראי, כן? כל התיאור הזה הוא תיאור נשמע אותנטי. תואם סביבה היסטורית. תואם סביבה היסטורית, בהחלט. זה בדיוק ההגדרה הנכונה והמדויקת. בסיפור שלמה אין שום דבר מזה. אין בסיפור שלמה, לפי דעתי, שום דבר שהולך אחורה באמת קדום. למה? כי סיפור שלמה, המציאות שמאחוריו היא כל כולה מציאות שמתאימה, לפי דעתי, לשתי פאזות בתולדות ישראל הקדום. קודם כל, לימי מנשה. מלך יהודה, שמלך 55 שנה, שהסופרים הדיוטרונומיסטיים לא אוהבים אותו, הם מאשימים אותו בחורבן ירושלים וכדומה, אבל הוא היה מלך חשוב, גדול ומשמעותי. ולמשל, אתן לך דוגמה, סיפור של המפגש עם מלכת שבא. זאת אומרת, מה הסיפור הזה? באה מלכה ערבייה לירושלים, אוקיי? זה סיפור שמתאים למציאות של הסחר הערבי תחת ההגמוניה האשורית, החל מסוף המאה השמינית ועוד יותר מכך במחצית הראשונה של המאה השביעית. הבאתי לך דוגמה, עציון גבר, זו דוגמה נוספת. אבל יש בסיפור של שלמה גם טקסטים שהולכים קצת יותר אחורה, והם מתאימים למציאות של ישראל באמצע המאה השמינית בערך. למשל, חצור מגידו וגזר. למשל, ענייני הסוסים. למשל, חירם מלך צור. החירם ההיסטורי הראשון שיש עליו עדויות, חוץ מקראיות, הוא בשנות ה-30 של המאה השמינית לפני הספירה. אז לכן, באמת המציאות שמתוארת בסיפור, בסיפורי שלמה, היא מציאות מאוחרת לימי שלמה. שהיא מתרפקת מכל מיני סיבות שלא ניכנס עליהן כרגע, אין לנו זמן לזה, על ימי ישראל, נגיד בימי הרובם השני, יהודה בימי מנשה. זה שוב לא אומר ששלמה הוא לא היסטורי. אז זה חשוב לי מאוד להרגיש את זה.
כן, אנחנו לא יכולים לדעת, אבל כנראה שהוא היה. סביר מאוד שהוא היה. אין סיבה להגיד שלא היה. אין סיבה, תראה, כיוון שאנחנו, יש לנו את רשימת המלאכים. וכיוון שברשימת המלאכים של ישראל ויהודה, יש עדויות חוץ מקראיות לאחדים, לא מעטים מהם, כן? אז אין סיבה עכשיו פתאום של למשוך החוצה אחד מהם, משום שהוא במקרה לא נזכר בטקסט חוץ מקראי. זאת מתודולוגיה לא נכונה. ולכן אני חושב שבוודאי שעד, נגיד, ירובעם ורחבעם, אחורה, אבל לפי דעתי גם שאול ודוד ושלמה הם דמויות היסטוריות במובן הזה שהסיפור, גם אם הוא מאוחר, הוא מבוסס על זיכרונות קדומים. אוקיי, עכשיו בשיחתי עם פרופסור גדות, הוא אמר שאתה כרגע חופר בית מקדש נוסף. אני חופר כרגע לא את המקדש עצמו, אנחנו חופרים בקריית יערים, אתר מאוד מעניין שקשור בסיפור נדודי אהרון. אנחנו לא חופרים את המקדש, אלא אני חופר את בעצם קירות הגדולים של המטמח שהחזיק משהו, שהחזיק את הפלטפורמה הזאת, שלפי דעתי היה עליה המקדש, אבל לא את המקדש, כי השרידים של המקדש אין שם. בראש התל אי אפשר לחפור, משום שיש שם, קודם כל היה שם מנזר ביזנטי גדול, שבטח כבר הרס מה שהיה קודם. ויש היום את המנזר שנבנה בראשית המאה ה-20. ויש מילואים גדולים שנעשו שם. אז בראש התל אין סיכוי, גם אם הייתי יכול לחפור בראש התל, אני לא יכול בגלל המנזר הקיים, אבל גם אם הייתי יכול, ספק רב בעיניי אם הייתי מוצא את השרידים הקדומים. אז למעשה יש לנו שני בתי מקדש שהשתמרו הכי טוב, זה בערד ובדן, נכון היום? ערד, דן, אולי מוצא, המזבח מבאר שבע, יש לנו עדויות ממגידו לפולחן בתקופת הברזל לא כל כך רעות, בתענך נחפר מקדש שהוא מהמאה התשיעית לפני הספירה, יש עוד כמה מקומות, לפי עמיחי מזר בתל רחוב, יש כמה מקומות אחדים, כן. שאלה לפני האחרונה, אם אנחנו חוזרים קצת קדימה ליהודה של ימי חזקיהו והמרד שלו באשור, ואנחנו רואים הרבה הכנות למלחמה, והרבה אנשים גם שאלו אותי בפורום שאני כותב וגם בקבוצות אחרות, בכלל חשבו על מה חשבה יהודה שהיא רצתה למרוד באשור. היה לה בכלל סיכוי, הרי אשור היא אימפריה שכבשה את מצרים, נגיד ככה, לא את יהודה, מה זה יהודה? לא, זו שאלה טובה. אבל עובדה שרואים שהם רצו להילחם. תראה, בזמן אמיתי לא תמיד רואים את הדברים. וזה גם תלוי בהשקפת העולם שלך. אם אתה שואל אותי, עכשיו אנחנו, זה המקום שבו אנחנו נתקרב הכי קרוב שאפשר למצב בימינו, אבל אני אזהר כאן, אז אני אומר לך את זה בזהירות רבה. אני בדעה תמיד יש אימפריות ויש יותר קטנים מאימפריות. אלה שהם יותר קטנים תמיד צריכים להיות זהירים. צריכים תמיד להכיר בכך שבעל הבית האמיתי הוא לא יושב, גם היום בעל הבית האמיתי לא בטוח שהוא יושב בירושלים. יש כוחות גדולים מאוד מעבר לנו, אתה יודע. אנחנו היום מודעים לזה. אנחנו מודעים לזה. נלך להירחם מול האימפריות. בדיוק, ובעבר לא תמיד היו מודעים לזה. אתה יכול לשאול את אותה שאלה על התקופה הרומית, למה מרדו ברומא? זה גם כנראה היום בעיניים שלנו מעשה מטורף, נכון? אז תראה, אבל בזמן אמיתי, בעולם הקדום, שהאינפורמציה לא זורמת כמו היום, שמגיעות שמועות כאלה ואחרות, ונגיד פתאום אומרים לך, תשמע, אתה לא תאמין מה קרה, המלך הגדול סרגון מת בשדה הקרב, ויש אי יציבות, והם שם נלחמים אחד עם השני, אתה יכול להגיע למסקנה שאתה תעשה קואליציה כאן בלבן, ותצליח איכשהו להשתחרר מהעול של השור. אם אתה שואל אותי אם אני הייתי יועץ של חזקיהו, מה הייתי אומר לו? הייתי אומר לו תיזהר. אבל אני אומר לך את זה אחרי שאני חי במאה ה-21 ואני יודע איך הדברים נראים. אז זאת חוכמה קטנה מאוד. השאלה האחרונה. מבחינת ההיסטוריה שאנחנו מכירים היום מהתנ"ך, מתי הגרסה האחרונה נערכה? בבבל? לדעתך. שאלה ממש טובה וגם שנויה במחלוקת. לא, יותר מאוחר. יותר מאוחר. יותר מאוחר. תראה, אני בשנים האחרונות קידמתי שתי אג'נדות. אני מדבר עכשיו על עצמי. אתה יודע כשכתבתי את הספר ראשית ישראל, תשומת הלב המרכזית שלי הייתה על האידיאולוגיה הדיוטרונומיסטית במאה השביעית. אבל עברו מאז
כבר עוד מעט 20 שנה, מאז שכתבתי לספר. אני כתבתי אותו באמת בשנת, שהייתי בשבתון בפריס, בשנת 88-9, זה כבר ממש 20 שנה. אז אני הלכתי לשני כיוונים. מצד אחד אמרתי, רגע, עכשיו בוא ננסה ללכת צעד לאחור. 30 שנה אני חושב. 20, 98-9. 98-9, כן. אמרתי לעצמי, בוא נלך צעד אחד לאחור, ונראה מאיפה שאבו את הטקסטים, כלומר, מה היה לפני סוף המאה. הרי הם לא ישבו והמציאו סיפורים. זה לא עובד ככה. הם באו, היו להם מסורות. אז מה המסורות האלה אומרות? וכך לאט לאט התגלגלתי לממלכת הצפון ולהשקפות שלי היום, שהייתה כתיבה של הטקסטים בימי הרובם השני, שרבים, הרבה מהאידיאולוגיה הדויטרונומיסטית ראשיתה בצפון. אגב, הרעיונות, המחשבה הזאת שדויטרונומיזם בא מהצפון, זה לא ממני, זה קיים במחקר המון שנים. זה זרם מאוד חשוב במחקר, מזה עשרות רבות של שנים. אז, אבל אני נגיד מוביל בתוך הזרם הזה משהו, קצת היסטוריה היום ארכיאולוגית. ומצד שני גם עשיתי צעד קדימה. אמרתי לעצמי, אוקיי, עכשיו בואו נראה עד מתי כתבו טקסטים היסטוריים. וזה כמובן מוביל אותך לעזרה נחמיה ודברי הימים. ולפי דעתי, ובשנים האחרונות פרסמתי די הרבה על זה, כולל ספר, שבו אני מציע תזה שאומרת שבספר נחמיה ובספר דברי הימים יש טקסטים שהרקע שלהם הוא חשמונאי. מהמחצית השנייה של המאה השנייה לפני הספירה. וגם באידיאולוגיה הבאה על ידי ביטוי בדברי הימים, באותם מקומות שדברי הימים שונה מספר מלאכים, יש שם קידום של אידיאולוגיה חשמונאית, נגיד מימי הורקנוס, ה-30 השנה האחרונות של המאה השנייה. אם זה נכון, אז זה אומר שהטקסט לא היה סגור עדיין עד הקודקס כולו, לא היה סגור עדיין עד שנת 100 לפני הספירה. אז אם אנחנו מדברים על הכתיבה, אני יכול לחלק את זה לכמה תקופות. התחילו בתקופת ישעיהו? התחילו, אני חושב, בצפון בימי, לפי דעתי. כתיבת טקסטים, שאנחנו קוראים להם היום טקסטים מקראיים, מתחילה לפי דעתי בצפון במאה השמינית, בראשית המאה השמינית, מחצית הראשונה של המאה השמינית. למשל סיפור, מחזור סיפור יעקב, דוגמה מאוד טובה, אני חושב. או הגרסה הפרדו-איתרונומיסטית של סיפור נדודי ארון הברית. אחר כך הייתה גם כתיבה אולי בימי חזקיהו, לפי דעתי בוודאי בימי מנשה, הסיפורים חלק מסיפורי שלמה, ולאחר מכן הדויטרונומיזם שבאמת הוא המסיבי ביותר, ולאחר מכן יש את מה שאנחנו קוראים בחקר המקרא DTR 2, זה הדויטרונומיסט השני שמשלים את הסיפור אחרי החורבן, ובוודאי שיש גם כתיבה של טקסטים בתקופה, לפי דעתי בעיקר בבבל, בתקופה נגיד מה שאנחנו קוראים הפרסית. כל הסיפורי בראשית זה מקורם בבבל בעיקר? יש גם וגם, יש בראשית גם סיפורים קדומים. מחזור יעקב, גם מחזור אברהם, לפי דעתי הוא בא מסוף תקופת הברזל ביהודה. אבל יצירת העולם... החג, יש הרבה טקסטים מאוחרים, נכון. וזה נמשך, אז זה לא שהיה, כתבו כאן הפסקה, כתבו כאן הפסקה, זה נמשך עד משנת נגיד 800, עד שנת 100 לפני הספירה, עם פיקים, בתקופות שפל. אוקיי, תודה רבה לך לשיחה מאוד מעניינת. בשמחה. תודה. בשמחה.